חפשי יותר. אבל מה שקורה אצלך, שאת בעצם מנסה למצוא תחליפים למה שאת באמת מחפשת. יש לך מחלה. המחלה היא שהשכל שלך עובד ומבדיל בין דבר להיפוכו, ואז את מבדילה בין ישליהם, ואז את חובה שיש חיסרון תמיד בכל דבר. עכשיו זה מחלה. עכשיו המחלה הזאת גורמת לך לחפש תרופה. מה התרופה למחלה? להבין מה שצריך להבין, ואז לא תהיה שום מחלה. עכשיו, הרעיון הוא שבאופן כללי יש לך חוויה שתמיד משהו במציאות לא מספיק טוב עורך. לא משנה איזה מציאות נביא לך, את תגידי שמאלה, ימינה, ימינה, לא משנה מה, לא טוב לך. עכשיו, את מנסה, כשאת רואה שהמציאות לא מספיק טובה עורך, לך שתי פתרונות איך לפתור את זה, אחד באופן יחסי, אחד באופן מוחלט. מה זה באופן יחסי? אם מציאות לא מספיק טובה, אז קונים עוד חולצה, אז מחזירים את החולצה, ואז עושים ככה וככה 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 עכשיו. וזה ממצה את עצמו. מה זאת אומרת ממצה את עצמו? הכוונה, הפקת מספיק תועלת מהדבר, והדבר לא יכול לספק לך עוד תועלת. זאת אומרת, זה כמו שבאם יש לו כזה רעב גדול, והוא אוכל ופלה, ואז הסוף ממצה את עצמו. הוא אומר, כאילו, מיציתי, אני לא יכול לסבוע מזה יותר, אני צריך משהו נוסף, צריך משהו נוסף, משהו נוסף, אוקיי? זאת אומרת שהמיצוי מבטא את זה שהפקת תועלת יחסית, זמנית, מצומצמת מהדבר, ואחרי זמן מסוים הדבר לא מצליח לספק לך תועלת נוספת. עכשיו, ולכן ממשיך, ולכן נובע שיעמום. מה זה שיעמום? היה לי מאוד מעניין, ועכשיו זה כבר משעמם אותי. מה זאת אומרת? מעניין פירושו סיפק עניין. זאת אומרת, היה חוסר עניין כללי, משהו שסיפק עניין באופן זמני, עכשיו הוא כבר לא מספק יותר. עכשיו הרעיון הוא שכל דבר באשר הוא ימצא את עצמו מתישהו, למה? כי שום דבר לא מושלם. את לא יכולה למצוא משהו שספק לך הנאה אינסופית, כי שום דבר אין לו שלמות אינסופית. חוץ מדבר אחד, יש דבר אחד שאם תתעסקי איתו לא תשתעממי יותר לעולם, ואם תשיגי אותו לא תמציא אותו לעולם, ואם תמציא אותו לא תחפשי שום דבר נוסף. מה זה? ההבנה של מה שאני מסביר, שמחוץ לשכל שאין הבדל בין היש להם וכו' וכו'. אבל חוץ מזה, כאילו יש פה בן אדם שיש לו מחלה מוחלטת, קוראים לזה מוחלטת, למה? כי בכל מקום, בכל זמן, בכל צורה, יש חיסרון. בן אדם מנסה למלא את החיסרונות שיש באמצעות צורות יחסיות, ואז הוא חווה חיסרון אחרי זמן, כי מביאים לך משהו, אתה ממלא אתה משתמש ביתרון שבדבר, למלא את החיסרון היחסי שיש לך באמצעות היתרון היחסי שיש בצורה שאתה לוקח, אבל אחרי זמן מסוים, אתה אומר, כן, עכשיו כבר היא לא יכולה למלא לי חיסרון, כי רעב אינסופי, אי אפשר למלא אותו בצורה סופית. זאת אומרת, אם המנגנון מחייב אותך תמיד לרצות לשנות את המציאות, אם המנגנון מחייב את הבן אדם תמיד לסבול לפחות קצת, אם לא 50-50 לא יותר, אם זה מה שהמנגנון מחייב אותך, אז אם אתה רוצה, צריך לפתור את השורש, לפצח את המנגנון. אבל אם בן אדם מתעסק בלהחליף צורות, אז אי אפשר באמצעות צורה לפתור, צורה זמנית, לפתור בעיה מהותית. בן אדם יש לו בעיה מהותית. הבעיה מהותית שהוא תמיד רואה חיסרון בכל דבר, ושכל דבר שמביאים לו אומר זה לא מספיק טוב, אני רוצה משהו יותר טוב. זאת הבעיה המהותית. מה הוא עושה? ואז רע לו. עכשיו, הטיפש חושב, למה רע? כי המציאות היא כזאת. אז מה הוא הולך? משנה אותה. אבל החכם אומר, רגע, למה רע? לא בגלל שהמציאות היא כזאת, אלא שאני לא רוצה את המציאות היא כזאת, כי בכל מקרה מה שתהיה המציאות לא ירצה אותה. הטיפש מדלגל אחריות, אומר המציאות אשמה, בוא נשנה אותה. החכם אומר, לא המציאות אשמה, אני אשם שאני לא רוצה אותה, בוא נשנה את מה שאני רוצה. מה נשנה? לאיפה הפוקוס הולך? מישהו יותר חכם, הוא יכול להגיד, בא לי להיות טיפש, ולהגיד שהמציאות אשמה, אני רוצה לשנות אותה, אוקיי? מי שעוד יותר חכם יכול להגיד, אני רוצה לשחק אותה טיפש ולהגיד שהמציאות השמה ולשנות אותה. שזה כאילו אני לצורך העניין. אבל בעיקרון, אם אתה לא חכם עד כדי כך, שאתה יכול באמת לחשוב שזה מושלם ואף על פי כן לשמות, אז בעיקרון יש פה שתיים.
עכשיו, אני מנסה להסביר לך את הדבר. את בעיקרון, יש לך מתוכנתת פה, שלא משנה מה יתנו לך, לא תרצי אותו ב-100%, תמיד יהיה משהו שתגיד אני רוצה לשנות. עכשיו, השאלה היא איך את מתמודדת עם זה? האם את אומרת, אני אמשיך לשנות ולשנות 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 המציאות, כי זה תמיד ימצא את עצמו, או שאת אומרת, אני עכשיו רוצה להבין ברמה המהותית הפנימית, למה המציאות לא מסביעה את רצוני? למה אני לא מרוצה המציאות? למה? בסדר, בסדר, אני רק אומר, בפוקוס שלך, במחשבה, שאלה מה הפוקוס? איך אני משנה את המציאות, או איך אני מבינה למה אני רוצה לשנות את המציאות? בסדר, בסדר, עכשיו, כשאת הולכת למקום של איך אני משנה את המציאות, אז אחרי זמן מסוים, או שאת מצליחה או שלא, אם את מצליחה, אז עוד פעם זה ממצא את עצמו, ואת אומרת, הנה, עוד פעם אני עכשיו לא טוב לי, ואני רוצה לשנות את המציאות. נגיד, רע לך שאת לבד, ואז אני מוצאת זוגיות, ואז רע לך מגשת בזוגיות, ואז את לבד, ואז רע לך מגשת לבד, ואז בזוגיות, וכו' וכו'. אוקיי? אבל אם את אומרת, רגע, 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 במקום לנסות לשנות המציאות, בואי ננסה להבין למה בכלל אני מנסה לשנות המציאות, למה לא לקבל את זה, איך שזה וזהו. ואז את מגלה דברים מעניינים כאלה ואחרים, ואז את מקבלת את המציאות איך שהיא, ואז מבחינתך סיימת. עכשיו משחקים משחק, ובתוך המשחק זה הרבה יותר כיף שדברים ממצאים את עצמם. כי אם דברים לא ימצאו את עצמם, אז לא תוכלי לעבור בין משחק למשחק. וכאילו זה כמו שאומרים לך, המשחק נגמר, תעברי למשחק הבא. אז איך אומרים לך? אומרים לך, נותנים לך תחושה שזה לא מעניין יותר. אז איך אתה עושה ילדים? כדי לעבור משחק למשחק. איך אתה עושה ילדים? זאת אומרת, איך אתה מביא ילד להביא אותו ברמה שלו, בסדר הקטן שלו? זה בסדר לשנות משחקים, אבל לא, היום הילדים מאוד מפוזרים, אתה מרגיש את זה בכל דבר. שמה עושים עם ילד? ילד, מה תגיד לו, בוא תחפש פתרון מוחלט לזה שאתה רוצה לשנות המציאות? למה אתה רוצה לשנות המציאות? תפסיק לרצות לשנות המציאות, הוא לא מבין כל כך מה אתה רוצה להגיד לו. לכן, אם הילד עושים אסטרטגיה אחרת, הנחת העבודה אומרת שאם לילד היה שכל, אז היה לו טוב תמיד. אוקיי? זאת הנחת העבודה. ולכן, מה שצריך לעשות זה לגרום לילד שיהיה לו שכל. עכשיו, מה עושים פרקטית? ברגע שהילד משחק באיזה משחק, אז אם את חושבת שהמשחק הזה משעמם, אז ברור שזה יהיה ישעמם את הילד. למה? כי נגיד שילד בונה בלגו. משחק בבובות. ואז משעמם אותו. למה זה משעמם אותו? כי הוא התחיל לשחק בבובות, הוא למד מה שהוא היה צריך ללמוד, ואז הוא התבגר במרכאות, אחרי שהוא התבגר, עכשיו הוא מרגע, זה כבר מצד עצמו, כבר איך אפשר ליהנות עוד בבובות. אבל אם את היית מבינה מה מעניין במשחק שהוא משחק, כאדם בוגר, אז היית גורמת לו שגם אחרי שהוא שיחק, הוא היה ממשיך להתענה במשחק, וממשיך דרך המשחק של הבובות, או מה שזה לא יהיה, להחכים, ודרך זה בסוף הוא גם היה מבין שמה שמבין, והיה לו טוב בכל מקרה. זאת אומרת שאם היא חושבת שהמשחק של הילד משחק משעמם, כאילו, אה, תהיה מוכנה לשחק במשחק שהוא משחק? איזה נגיד משחק הילד משחק שמשעמם אותו? נסתה לי, אני סתם, ציבי גואש, אני קצין כדי שווה הכי פשוט. נסתה לי, נה. את היית, זאת אומרת, הוא שיחק שעה ונמאס לו. את היית מוכנה לשחק עכשיו שעה, שעתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שעה, בשביל סטלינה? אם לא, אז שבי, צחקי איתו ביחד. ואם הוא אומר לך, זה לא מעניין אותי, אז תגידי לו, אז תנסי להסביר לו מה מעניין אותך במשחק. אוקיי, אז בוא נדיר את זה אותו מילה. תנסי לקשור לו עניין במשחק. אז אני ילדה שלי שלא רוצה לשחק, אז אני צריכה את החלק הזה שכן מסוגל לזה, אני צריכה להעביר אותו אולי לשם. אוקיי, זה מה שאני אעשה עם הדרך היוצא. יש פה משהו שרציתי להתבטא מעניין. יש פה איזה סוג של פרט, עבורי. אני רוצה לחדש שאתה קודם, הילד בכל רגע מתבגר. ואם אתה כאדם בוגר אומר, זה לא מעניין המשחק, אז הנה, אז מתבגר אותך מהר, הוא יתקרב אליך, מה אתה רוצה? אבל הוא נהיה יותר בוגר, זה כבר לא מעניין אותו, למה אותך זה מעניין? לא. למה אותך זה לא מעניין? כן, אני בוגר, זה מעניין אותי. וואלה, כל הכבוד, תראה לי להתבגר כל כך מהר, תוך דקה זה כבר לא מעניין אותו. למה שהוא יחכה של 30 שנה כדי שזה לא מעניין אותו? הנה, תוך דקה זה כבר הוא יתבגר והאמין שזה לא מעניין אותו.
ולכן, אז מה אתה בא לב בתלונה? אתה בא לב בתלונה על זה שהוא התבגר וזה לא מעניין אותו? אז תן לו, תן לו עבודה, תן לו משהו, מה שמעניין אותך. אומר, לא, אבל הוא קטן. לא, הוא לא קטן, הוא בדיוק, הם משחקים ולא מעניינים אותו. אז מה אני אומר? שאם אתה כאדם בוגר תמצא עניין במשחק של ילד הקטן, אז תוכל לעניין אותו במשחק, במשחק שלו, ודרך זה הוא מתפתח שכלית. ומה, עוד דבר אחד, ונגיד, לילד נגיד, הוא צריך, הוא לומד על הנגינה, סתם. הוא לא, לא בא לו עכשיו לדניאל, אבל האם היא יושבת, וזה צריך לדניאל את זה, מה קורה שם? לא, לא, אני לא אמרתי שתפריע אותו לדניאל. לא, לא, רק שנייה, השאלה. איך? גם שם הוא יכול להשתמר. אני אענה לך, האמא עצמה, האמא עצמה, זה אותה, היא כן יכולה לנגן, היא כן מתעסקת בנגינה? בוא ניקח את הדוגמה שלו, בוא נגיד... אז רגע, למה היא לא מתעסקת בנגינה? תראי, תלוי איזה גיל, תלוי פה, תלוי שם, תלוי יש גיל מסוים, שאתה אומר, לא נכון, לא, שיבר את זה, אני רק אמרתי, בגיל זה גם תלוי באינטראקציה מולו. טוב, מה אתה מציע? יש משהו שכן מעניין אותך? מה אתה רוצה? תבחר מה מעניין אותך. שום דבר לא מעניין אותי. שום דבר לא מעניין אותי, זה כאילו אני רוצה להתאבד. לא, היום התאים לא מלא, אחר כך יתאים לו, אני יודעת, מרוגן, אחר כך יתאים לו, כי כל הזמן זה משתנה. אבל בסדר, אז תשנה, עכשיו, מה עושים כדי ליצור עניין? גורמים לו להעמיק את רמת המקצועיות שלו ביחס לדבר שהוא עושה. זאת אומרת, ככל שהוא יוצאים לעצמו אתגרים יותר גדולים, ככה יותר יעניין אותו הדבר שהוא עושה. עכשיו, מה גורם לו להציב אתגרים? כי הוא מפחד מהכישלון, כי הוא לא רוצה להתאמץ. הוא גם לא רוצה להתאמץ, הוא לא מפחד מהכישלון. עכשיו, אם מסבירים לו שיש משחק שקוראים לו חיים, שבו מתאמצים למרות שמראש יודעים שזה לא יהיה מושלם, והוא לא צריך לפחד מכישלון, וכדי ליצור הנאה אתה צריך ליצור חיסרון, וכדי ליצור משמעות אתה צריך ליצור סבל בדרך וכו'. מסבירים לו את זה בשפה שלו, אז הוא לאט לאט לומד להתעניין בדברים שיעניינו אותו, ואז הוא לא ממצא אותם מהם. יש פה משהו שסטטוס שלא משנה, בכל אופן, אם אני מתעניין בכל דבר, מה שיוצר תוצר, כתוצר מזה, זה שמשחק, למרות שנראה לי שאני יודע עם כל דבר, בעצם נוצר מזה את חוסר עניין לדברים אחרים. אחרים? כלומר, אני אסביר את זה. אם אני מחפש עניין בכל דבר, אז כאילו... מחפש או מוצא? מחפש ומוצא. מה? מחפש ומוצא. אם אתה מוצא, בוא נראה לך למוצא, אם אתה מחפש ומוצא בכל דבר, מחפש ומוצא עניין בכל דבר. אז העניין שלי בדברים אחרים... איזה אחרים? אמרת בכל דבר. לא, סליחה, אתה אמרתי, משתדל למצוא בכל דבר. אם אתה מנסה לחפש למצוא עניין בכל דבר, אז... אז נכון, מצד אחד זה אמור לייצר עניין, ומצד שני זה דופק את כל העניין של האחרים. איזה אחרים? האלה שעדיין יש בהם עניין. לא אמרתי. אז אני אעשה עוד פעם את זה. לא. אני הייתי התעניינתי נניח בדברים מסוים. אני לא יודע את זה שאני מתעניין בהם. אבל אם אני מוצא... זה סיפק אותך לתנן בהם? אם כן, לא הייתה לך פסיעה מדברים אחרים. לא, אני לא רוצה שסיפק אותך. אז זה בכל מקרה כבר לא עניינו אותך. נכון. אז מה אתה רוצה? לא, עניינו אותי באופן יחסי. אז תמשיך לתנן בהם. אוקיי. אז תמשיך לתנן בהם, למה נכן לך פסיעה מדברים אחרים? אם משהו מעניין אותך, אז תמשיך לתנן בו. לא, הוא כבר לא מעניין, זה משהו נוסף. אז הוא בכל מקרה לא מעניין. אני באופן חלקי, לא אמרתי לגמרי. אוקיי, נו, אז אתה מתכוון לומר שכשאתה מוצא עם בדבר אחד, זה בא חשבון עניין בדבר אחר. נכון. זה נכון, אם אתה מתעניין בכמה כיף שיש שקט, אז זה גורם לך שאין לך עניין ברעש. אתה אומר, אני רוצה עניין של רעש, אין לך עניין של שום, נכון, זאת האמת. לא, כי אני מרגיש כאילו שאני מחפש עניין בדברים אחרים, אז כאילו העניין שלי בדברים אחרים גם כן מעבר את המשטר. אז? בסדר. לא, אבל זה מחויב, כי לפעמים העניין הוא הפוך. מה זה עניין? עניין זה חוויה שנוצרת באמצעות ההבנה שיש לך באינטראקציה שלך מול הדבר. אוקיי. יש לך אינטראקציה מול משהו, נגיד, מעניין אותך להיות לבד או בזוגיות, לדוגמה. לא,
להיות אינטראקציה זאת אינטראקציה, ובכל אינטראקציה יכול להיות שתהיה לך את אותה חוויה, אז זה לא אכפת לך, יכול להיות שתהיה לך חוויה הפוכה, ואז אם אתה תתחיל להתענן בזוגיות, פתאום יהיה לך פחות מעניין לבד, אם אתה תתחיל להתענן בחוויה שלו לבד, יהיה לך פחות מעניין בזוגיות. זה בהנחה שזה עניינים הפוכים, זאת אומרת, יש חוויה X, יש חוויה הפוכה. עכשיו, אם אתה מוצא עניין בחוויה מסוימת, זה בעצם מרחיק אותך מלמצוא עניין בדברים שמשקפים את החוויה ההפוכה. זה הדבר הזה שאני מדבר עליו, שאני דיברתי עליו, הוא... כמו שהיה בכתבה ששמתי למי שראה, על ההוא שאמר, אל תתגמל את המורים בכסף. למה לא לתגמל מורים בכסף? כי הסיבה שהוא רוצה להיות מורה, הוא לא הבין את זה, אני אסביר את זה. הסיבה שאתה רוצה, הוא מתבסס על מחקרים. בסדר? מחקרים. אבל מה, למה המחקר הוא ככה? אין שכל גדול. עכשיו, מאוד פשוט, המורה הולך להיות מורה, כי הוא לא מחפש כסף. אבל אם אתה תגיד לו, אם תהיה מורה טוב, תקבל כסף, מה אתה בעצם גורם לחשוב שכסף זה ערך עליון? אם כסף זה ערך עליון, נגיד, אתה צודק, נכון? ולכן אני לא רוצה להיות מורה. ולכתחיל, הלך להיות מורה, לא בגלל הכסף. למרות שתכלס, יכול להיות שמורה יכול לעשות כסף, הוא לא הולך להיות מורה. אבל מה עם אלה שהלכו להיות מורים למרות שהם יכולים לעשות כסף? מה עם אלה שהלכו להיות מורים בגלל שהם רוצים לתת חוויית נתינה, נקה, מה שזה לא יהיה? אז אם אתה תגיד להם, תקשיב, ומי שיצליח יקבל עוד כסף, אתה בעצם משלה להם את סולם הערכים, ואז הם לא ירצו להיות מורים. כי אז נגיד שתיתן למורה עוד 1,000 שקל תוספת למשכורת, מי שמצליח מקבל עוד 1,000 שקל, אם תיתן לו 1,000 שקל, הוא אמור לשמוח מזה, נכון? ואם הוא ישמח מזה שיש לו עוד 1,000 שקל, הוא בעצם יהיה עצום מזה שיש לו 10 פחות מהשכן שלו. אבל מה האמת? אז בזה שנתת לו 1,000, גרמת לו להיכנס לזיכרון מזה שאין לו אותו מה שיש לשני. אז הוא אומר, רגע, אם אני באמת רוצה כל כך הרבה כסף, ואני מתאמץ בשביל הכסף, אז גם אפשר להתאמץ במקום אחר, שם מקבלים יותר כסף ופחות מאמץ. אז אין לך לא, יש את המינימום ההכרחי, לא, יש את המחויב האפשרי. השאלה אם הוא הולך לעבוד בגלל הכסף, למה הוא דווקא מורה? קודם כל זה גם בגלל כסף. לא, ברור. בסדר. גם בשביל כסף. גם, 99% זה נכון. אם כן יש לך כסף, אתה עובד.